מה אני אהיה שאני אהיה גדול? אני יכול להיות רוקסטאר, כמו אביב גפן, לבשל כמו השף סגב, בתיאבון, להמציא את האפליקציה שתשנה את העולם, להיות מיקי חיימוביץ' הבא. אנחנו הילדים יכולים להיות הכל, אם רק נתחיל לנגן באמת במקום להוריד רינגטונים. אם במקום להיכנס לאינסטגרם ולהעלות תמונות של אוכל, ניכנס למטבח ונעלה על סינר, או אם ניבט באמת בכדור. לא ככה. ככה. ונכתוב משהו יצירתי במקום לכתוב קיצורים בוואטסאפ. בקיצור, אם במקום להיות מול המחשב או הסמארטפון כל היום, פשוט נתחיל להיות. כי בוא נודה בזה. אנחנו, הילדים של היום, כל כך מחוברים שהפכנו למנותקים. ילד ממוצע מבלה 6 שעות ביום מול המסך. יש לו כל כך הרבה חברים ברשת החברתית שהוא בקושי מוציא מילה עם החברים שמולו. ומרוב אפשרויות להכל, הוא לא יתנסה בכלום. בגלל זה אנחנו לא צריכים עוד טאבלט או את האייפון הכי חדש. אנחנו צריכים מקום. מקום שבו נוכל פשוט להיות ילדים. תכירו את בי-האוס. הבית שיעזור לנו, הילדים, להיות מה שאנחנו חולמים להיות. גם אם אנחנו עדיין לא יודעים את זה. להיות מוזיקליים, להיות ספורטיביים, להיות חדשניים, חברתיים. ובעיקר, פשוט להיות אקטיביים. בי-האוס הוא בית חדשני וחברתי לילדים בגילאים 12 עד 18 לאחר שעות הלימודים. עם חדרים מעוצבים ומגוונים להתנסות במלא דברים מעניינים. חדר מוזיקה וסדנאות עם אמנים מובילים. חממה טכנולוגית ויצירתית. חדר מחשב ויצירה. הרצאות מעוררות השראה מאנשים שהצליחו בגדול. מקום שקט ותומך לעשות בשיעורי בית עם סטודנטים בגובה העיניים. וסבתות שיבשלו אוכל בריא של בית. או פשוט מקום להיות בו עם ילדים בדיוק כמוני. והכל בסביבה נעימה, חברית, כיפית ולא פורמלית. אנחנו מבקשים מכם, אמא, אבא, תעזרו לנו להתנתק מהמסך ולהתחבר חזרה לעצמנו. בי-האוס, המקום להיות בו.